בבקשה. נא לשבת, אלה שלא... חברי באופוזיציה, חברי קדימה, אני בהחלט משתתפת בצערכם. קשה להיות באופוזיציה. אבל לזכותכם ייאמר שזה מוציא מכם פרץ יצירתיות בלתי נדלה של שלל תוכניות שאין לי מילה אחרת חוץ מהזויות שאתם מצליחים להצטר. חברת הכנסת חוטובלי, רק שנייה. חברי חברי הכנסת, נא לשבת במקומות. סגן השר ליצמן וגם אלה שעומדים, אנחנו לא נמשיך עד שישבו. נא לשבת. נא לשבת, כן. אדוני היושב-ראש, קשה מאוד להיות באופוזיציה. זה משאיר לא, יותר... לא, אני רק רוצה שהחברים שלך מהקואליציה ישבו ויאזינו לך. זה מותיר יותר מדי זמן, והזמן הזה כנראה מייצר סוג של הזיות שמייצר כל מיני תוכניות וירטואליות לשלום. ראה תוכנית מופז, אולי צריך לדבר עם החמאס, קמים בבוקר בקדימה ושואלים את עצמם חלק מהחברים, ואז משיבה יושבת הראש שהכל נפלא, כאילו המורשת שהשאירו לנו היא כל כך נפלאה. ואני אומרת לחברי קדימה, כנראה שגם הזיכרון נמחק כשיושבים באופוזיציה. כי אם היה לכם קצת זיכרון, אפילו קצר, הייתם זוכרים שיושבת הראש שלכם ציפי לבני נפגשה כל שני וחמישי עם אבו עלה, וראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט נפגש כל שני וחמישי עם אבו מאזן. ואיזה שלום נפלא יצא לנו מזה? אני אגיד לכם מה יצא לנו מזה. יצא לנו מזה דוח גולדסטון. במקום לעסוק בהסברה בינלאומית, הפקרתם את החשיבה ואת העמידה על העקרונות הישראליים. חבר הכנסת אקוניס. ואני ממליצה לכולכם לשאול את חבר הכנסת נחמן שי על הזיכרונות שלנו מהביקור בלונדון. משלחת חגיגית של הכנסת יצאה לפני שבועיים ללונדון, וראינו את נזקי ההסברה האדירים של מפלגת קדימה. אפילו הדבר הלגיטימי ביותר, כמו מבצע עופרת יצוקה, שבא להגן על יישובים בתוך גבולות הקו הירוק, רק רגע, חברת הכנסת חוטובלי, רק רגע. חברי הכנסת, השרים, אנחנו לא נמשיך. אם נוח לכם, אז נמשיך בה. שר החוץ ושר התחבורה, נא לשבת. חבר הכנסת אקוניס, אני לא רוצה לעשות סכסוך בינך לבין הקולגה שלך. אתה לא יכול להפריע לה כל הזמן. נא לשבת במקום שלך. אתה מפריע, נכון? הוא רגיל לעמוד שם, רק שנייה. נא לשבת במקום שלך. השרים, אני גם מעיר לכם, שר האוצר, נא לשבת. אנחנו, השר פראברמן, כאילו אתם לא נפגשים, רק פה השרים? שבו בבקשה. שבו. כשמדינת ישראל, כן, בבקשה גברתי. כשמדינת ישראל עומדת מול העולם וממשיכה לשחק בנדמה לי שהמציאה האופוזיציה, כאילו שאם נאמר שתי מדינות לשני עמים, פתאום יפרוץ השלום במזרח התיכון, כאילו ששכחנו שאבו מאזן סירב פעם אחר פעם לקבל את הרעיון של חלוקת הארץ, כאילו שאולמרט לא הציע 93% מהשטח וקיבל סירוב חד משמעי, כאילו שלא עמדנו בפני התרחיש הזה פעם אחר פעם, ופעם אחר פעם הפלסטינים דחו את ההצעות. אדוני שר הפנים, סגן ראש הממשלה, כל עם ישראל רואה. כי הוויכוח בינינו לבין הפלסטינים הוא לא על 67, הוא על 48. והגיע הזמן שאנחנו נגיד את זה בקול רם. בר השיח הפלסטיני אינו קיים. חבר הכנסת חסון, אתה מאוד פעיל היום. חבר הכנסת חסון, עוד מעט תבוא שעה גדולה שלך, למה לא נסיים את העניינים? וכל מי שמנסה להמשיך ולתחזק את משחק האשליות, משחק הנדמה לי שלנו ושל הרשות הפלסטינית, שלא משנה מי עומד בראשה, הם תמיד יסרבו לכל הצעה ישראלית, כל מי שמתחזק את התפיסה הזאת שוחק את העקרונות שלנו. והתוצאה היא שמדברים איתנו על ירושלים. מי שמע כאבסורד הזה שמדברים איתנו על בנייה בגילה? זאת התוצאה, זאת התוצאה של העובדה שראש הממשלה שלך הציע לחלק את ירושלים. שחקתם את עקרון היסוד הבסיסי ביותר. אפילו ירושלים אצלכם הייתה למכירה. אתם מפריעים לה, אני לא אפסיק אותה. כל זמן שתפריעו לה, לא אפסיק אותה.
קיבלנו היום מציאות שבה אפילו בגילו מדברים איתנו על הפסקת בנייה. אני אתן לך דקה אחרונה לסיים את הדברים שלך. חברים, בהזדמנות הזאת יש לי דבר אחד חשוב לומר היום. יושבות איתנו כאן אלמנות צה"ל. אני רוצה לברך את כנסת ישראל, את חברי לסיעה, חבר הכנסת חיים כץ, את חבר הכנסת אורי אריאל, את שר הביטחון אהוד ברק, את כל מי שעסק במלאכה החשובה הזאת של הצעת החוק שתיתן אפשרות, תאפשר לאלמנות צה"ל להינשא בשנית, להקים משפחה חדשה ולא לאבד את התגמולים. אני רוצה לברך את כל מי שעסק בבית הזה בקידום הצעת החוק הזאת ולברך את אלמנות צה"ל שיזכו להקים משפחות בישראל ולקבל את כל מה שמגיע לכם מהמדינה, כי נתתם לה את היקר לכם מכל, והבית הזה איתכם היום, ביום החשוב הזה. הנה, פה זה. תודה רבה לחברת הכנסת חוטובלי.